שלום צופים יקרים, אנחנו רגילים לברך את חברינו, רעינו, בוקר טוב, צהריים טובים, מזל טוב, שנה טובה. אנחנו כל הזמן, העם היהודי מברך אחד את השני, מברכים. מה זה הדבר הזה? יש לנו כוח ברכה? מה אנחנו יכולים לגרום לדברים שלנו להתקיים? או שזה סתם איזשהו נימוסים, משהו מציאות כזאת שנוצר, שאדם מברך את השני, אומר לו שלום יפה, נולד לו בן, אומר לו מזל טוב, שיגדל, שיהיה צדיק. מה זה הדבר הזה? יש לנו כוח ברכה? אין לנו כוח ברכה, זה רק נימוסים. אנחנו יודעים אפילו שאומות העולם בירכו. בתנ״ך אנחנו מוצאים שלבן בירך את אחותו, והוא אמר לה, את תהי לאלפי רבבה. אומרים חז"ל, שזה הסיבה שרבקה הייתה עקרה, לא על הילדים. אתם יודעים למה? כיוון שלבן בירך אותה, ואז לא יאמרו העולם, הברכות של לבן מתקיימות. אמר הקדוש ברוך הוא, היא תהיה הכרה. יתפללו, יתאמצו, יבקשו, ואז יהיה לילדים. אבל לא ככה, שלא יגידו שלבן הרשע הוא זה שבירך אותה. פתאום רואים שהברכות יש להם כוח. מצד שני רואים שלבן בירך את אליעזר, עבד אברהם. הוא אמר לו, בוא ברוך השם. בוא אתה תהיה ברוך השם, בוא. מה זה ברוך השם? אומרים חז"ל, אליעזר עבד אברהם היה כנעני. מי שזוכר, נוח אחר המבול, קילל את כנען, את הנכד שלו. אמר לו, ארור כנען, עבד עבדים יהיה לאחיו. אמר לבן לאליעזר, אתה לא כמו הסבא שלך כנען שהיה ארור, אתה ברוך. אומרים חז"ל שדבריו התקיימו. אז רואים שכן התקיימו הדברים. מצד שני רואים, אצל אותו לבן, רודף אחרי יעקב אבינו כשהוא רוצה לברוח מהבית של לבן, והמלאך נגלה אליו בלילה, אומר לו, תיזהר, אל תדבר אל יעקב מטוב ועד רע. למה טוב ועד רע? אומרים חז"ל, למה? אל תגיד אפילו ברכות. הברכות שלך בעבר קלקלו. לא רוצים לא קללות, לא ברכות, שום דבר, שלא תגיד כלום. יש לזה כוח, אומרים לו לשתוק. בהיסטוריה, בתנ"ך, כמה פעמים רואים שגויים מברכים והברכות התקיימו? ארונה היבוסי בירך את דוד המלך, דריווש המלך בירך את דניאל הנביא, וברכותיהם התקיימו. אז יש כוח לברכה או אין כוח לברכה? אומות העולם, גוי יכול לברך, לא יכול לברך, מה זה? איפה המקור של הברכה בתורה? איפה זה התחיל? איפה הכל התחיל? הפסוק אומר, ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. ושם מתחיל הפסוק להגיד, ואשך לגוי גדול, והגדלה שמך, ואברכה מברכך. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אני אברך את מי שבירך אותך, ואהיה ברכה. אומרים חז"ל, מה זה ואהיה ברכה? כל הברכות שבעולם יהיה ממך, הגשמים בזכותך, פירות הארץ בזכותך, הכל בזכותך, זה נקרא ואהיה ברכה. כוח הברכה בפסוק הזה ניתן לאברהם אבינו. וזה לא רק ניתן לאברהם אבינו, אלא זה יורד לזרוע אחריו. יצחק אבינו בירך את יעקב, אחר כך יעקב מברך את בניו לפני מותו. אחר כך משה רבינו מברך את כלל ישראל לפני מותו גם כן. וכן הלאה וכן הלאה, הברכות נתונות לבניו של אברהם אבינו. ככה כתוב. ויהיה ברכה מכאן שניתנה הרשות לאברהם לברך. פה אנחנו לומדים יסוד נפלא. אדם אומר לשני בוקר טוב, הוא מברך אותו, שיהיה לך בוקר טוב. שיהיה לך בוקר מבורך, שיהיה לך צהריים טובים. הברכות האלה יש להם כוח. פה של יהודי שמברך יש להם כוח. מה הסיבה שיש כוח ליהודי לברך? למה זה ככה? אפשר להגיד שזה סגולה? בורא עולם נתן את זה לאבא שלנו, לאברהם אבינו. מכאן והלך, כל דבר שבן אדם אומר, יש לזה כוח, יש לזה השפעה. אבל מה בעצם הסיבה שזה כך? הגמרא מספרת סיפור. היה יהודי בשם רב אונה. יום אחד הוא מגיע בשבת, הוא מגיע לבית כנסת עם חגורה מסיבי, מעץ, מאיזה אלים שהוא חיבר. קשר את עצמו עם חגורה של אלים. שואל אותו רב, מה זה החגורה הזאת? איפה החגורה שלך? אמר לו, כבוד הרב, אל תשאל, רציתי להדליק נרות שבת. לא היה לי נרות שבת. אז לקחתי את החגורת אור, משכנתי אותה, לקחתי הלוואה של כסף,
ובכסף הזה קניתי נרות שבת. הרב כולו התפעל, אמר לו, רב, רב זה השם של אותו צדיק, אמר לו, רב, בזכות זה שנתת את החגורה שלך כמשכון למצווה, תזכה שתתברך בשיריים. מה זה שיריים? בגדי משי יקרים, נפלאים ביותר. אומרת הגמרא, לא עובר זמן, ורב אונה קרה מקרה מאוד מעניין. חיתן את אחד מילדיו, הגיעו הבנות שלו והקלות שלו, והוא היה אדם קטן, ישן באותו זמן, הגיעו ככה לשמחת החתונה, הוא כנראה נח כמה דקות, והם הורידו את המילים, את המילים שלהם שהיו עשויים ממשי, והניחו על המיטה, לא ראו אותו שם, כיסו אותו. אומרת הגמרא, בזה התקיימה ברכתו של רב, שאמר לו, שאמר לרב אונה, שתתמלא בשיריים, בבגדי משי. אומרים המפרשים, שאת הבגדים האלה, קנה רב אונה לבנות והקלות שלו. הוא נהיה עשיר, והיה לו כסף לקנות בגדים יקרים, יקרי ערך. כששמע את זה רב, מאוד כעס. הוא אמר, בירחתי אותו ברכה. למה הוא לא אמר וכן למר? למה הוא לא ענה לי בחזרה? כן, גם שאתה כבוד הרב תזכה בזה. למה הוא לא אמר? מה קרה שם? מה זה הסיפור הזה? בסיפור הזה רואים דבר מעניין. רב כעס. למה הוא כעס על תלמידו שהוא לא אמר שגם לך ככה יהיה? כיוון שרב אמר, בשעה שאדם עושה מצווה ומברכים אותו, או שהוא מברך, זה שעה שהיא מסוגלת לברכה ושפע מבורא עולם. ברכה זה מלשון בריחה, מלשון השפעה, מלשון מקום של כינוס ברכות, מעיין נובע, זה ברכה. אמר רב, התלמיד שלי עשה מצווה כל כך נפלאה, נתן את החגורה שלו בשביל שיהיה לו כסף לנרות שבת. בירחו אותו, למה הוא לא בירח אותי בחזרה? היה כוח השפעה אדיר באותו זמן. הקפיד, כעס, למה לא אמר וכן למר? לומדים פה בסיפור הזה יסוד נפלא. כוח הברכה שניתן לעם היהודי, זה לא בגלל שהוא בנו, סתם בגלל שהוא צאצא של אברהם אבינו, גם בגלל זה, אבל בעיקר בגלל שאנחנו פשוט קרובים למקור השפע. למה אנחנו קרובים למקור השפע? כי אנחנו קרובים לבורא עולם. מי שעושה את רצון השם, מי שמקיים את מצוותיו, הוא בעצם קרוב למקור, למעיין הנובע. והקדוש ברוך הוא אומר, בזמן מצווה, או אפילו אדם נעלה שמברך, יש לו כוח לברך, יש לו כוח, יש סגולה מיוחדת לברכות שלו, לתפילות שלו, כוח להתקבל. זה יכול למשוך שפע מיוחד. ולכן אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, לך לך מארצך, כשאתה תלך, כפי איך שאני מצווה אותך מארצך, תעזוב את הכל, תלך לארץ שאתה לא מכיר. ומה יקרה אז? תהיה, אתה, יהיה לך כוח לברך. למה? כיוון שאתה עושה את רצוני, אז בעצם אתה יכול למשוך שפע מהמקור של השפע של כל העולם כולו. ולכן בשעת מצווה זה זמן מיוחד. אומרים חז"ל, אדם שיש לו חולה בתוך ביתו, מה יעשה? ילך אצל צדיק. מה יש אצל הצדיק? הצדיק יברך, הצדיק יתפלל, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. למה? כיוון שהצדיק הוא אדם שעושה את רצון בורא העולם. הוא קרוב אליו, הוא קרוב למקור השפע, הוא קרוב למעיין הבלתי נדלה הזה של שפע. לפי זה אפשר לבהר בצורה נפלאה. מדוע לבן הרשע פעם אחת התקיימו ברכותיו, פעם אחת לא? כשלבן אמר ברכה בשם השם, כשלבן אמר לאליעזר שתהיה ברוך אתה להשם, בוא ברוך השם, מה פירוש? הוא בעצם אמר לו, הברכה והשפע שיהיו לך זה יהיה מהשם. אז דבר כזה התקיים. למה התקיים? כיוון שהוא חיבר את השפע של בורא עולם, אז אפילו שהוא לא אדם ראוי, אבל כיוון שהוא התכוון למשוך שפע מלמעלה, היה באותו זמן השפעה שהשפיעה. ואותו דבר דריווש, ואותו דבר ארונה היבוסים, תסתכלו בפסוקים שם מוזכר מפורשות, שהם דיברו שאלוקים יברך אתכם. כשאדם מברך סתם יכול להיות שזה לא מועיל, אבל כשבן אדם מברך בשם השם, בן אדם מברך בכוח השפע של בורא עולם, אז זה יכול להשפיע.
ולכן אפילו אצל אומות העולם שייך ברכה. אבל אצל בני אברהם, יצחק ויעקב, זה שפע הרבה יותר גדול. האם יש כוח ותוקף לכך שאנחנו אומרים אמן? מה זה אמן? באופן רגיל, כשבן אדם אומר אמן, הוא מתכוון שהלוואי שיאמנו דבריך, שיתקיימו דבריך. אמן זה ראשי תיבות כל מלך נאמן. אדם אומר לשני שיהיה לך יום טוב, אז הוא אומר לו אמן, גם לך. מה פירוש? אמן שיתקיימו דבריך, שיאמנו דבריך, כל מלך נאמן. יש לו נאמנות, הוא יכול לעשות, הוא יכול להשפיע, הוא יכול ליצור שפע. בתורה מסופר, אברהם אבינו היה חולה אחר ברית מילה והגיעו אליו מלאכים לבקר. הוא מכניס אותם הביתה, נותן להם שם סעודה כיד המלך, ואז המלאכים אומרים, איפה אשתך? אומר אברהם, בבית. אומרים המלאכים לאברהם, שוב ושוב אליך כעת חיה, והנה בן לשרה אשתך. יהיה לך בן. שרה יושבת בבית, שומעת שהמלאך אומר, שיהיה לו בן. שרה שומעת והיא צוחקת, ותצחק שרה בקרבה למור. צחקה. אחרי בלותי הייתה לי עדנה. אני כבר זקנה. איך יכול להיות? איך היא הקרביים האלה יכולות להחזיק ולד? ואדוני זקן, האדון שלי זקן. איך שייך? לא שייך מציאותית כזאת. היא צחקה. מה קורה אחר כך? ואומר השם אל אברהם, למה זה צחקה שרה למור, אף אומנם מלד ואני זקנתי? אומר בורא עולם לאברהם אבינו, למה שרה צחקה? מה פירוש? למה היא צחקה? שימו לב, במאמר המוסגר, בורא עולם אומר לאברהם אבינו, למה זה צחקה שרה למור, אף אומנם מלד ואני זקנתי? יש שינוי בין מה שקרה למה שבורא עולם אומר. בהתחלה שרה אמרה ואדוני זקן, בורא עולם כשהוא בא לאברהם הוא לא אומר ששרה אמרה ואדוני זקן, אלא ואני זקנתי. יש פה שימת לב נקודה מסוימת מעניינת שבורא עולם שינה מפני השלום. כשאברהם אבינו יכול להגיד מה שרה אומרת שאני זקן, אז הקדוש ברוך הוא שינה קצת. נקודה למחשבה. נחזור לענייננו. מה שרה עונה לאברהם אבינו? ותקחש שרה ותאמר, לא צחקתי כי ירע, לא צחקתי מה פתאום. ויאמר לאברהם, לא כי צחקת, כן צחקת. ככה מסתיים המסע ומתן. יש פה מקרה ממש ממש מופלא. מלאכים מגיעים אומרים, יהיה ילד. אומרת שרה, צוחקת שרה, איך יכול להיות? אין מציאות, לא קיים מציאות כזאת, אני כבר זקנה, בעלי זקן, אין דבר כזה. בורא עולם נגלה לאברהם ואומר לו, למה צחקה שרה? מה עושה שרה? אומרת, אני צחקתי, מה פתאום לא צחקתי? אומרים חז"ל, אומרת התורה, למה? פחדתי, היא פחדה, כי ירע. אומר לאברהם, לא נכון, כן צחקת. מה השאלה, מה התשובה? מי חשב שיוכל לשנות מהאמת כשמדברים פה על מלאכים ובורא עולם? מה שייך פה כל העניין הזה? אומר הרמב"ן על המקום פירוש נפלא. הרמב"ן היה מהראשונים, ממפרשי התורה, ממפרשי הגמרא, מפרש ידוע ומפורסם. אומר הרמב"ן כך, שרה לא ידעה שמדובר במלאכים. היא חשבה שמדובר בערבים עוברי אורח. ככה הגמרא מתארת אותם, שהם היו נראים כערבים. שרה לא ידעה שמדובר בערבים, במלאכים. היא חשבה שמדובר בערבים. מגיע האורח הזה ואומר לאברהם, בן כמה אתה? בן 99, אין לך ילדים. תוך שנה יהיה לך ילד. שרה אומרת, מה המשוגע הזה מדבר? אין מציאות כזאת, לא שייך. צחקה. ואז מגיע בורא עולם לאברהם ואומר לו, למה היא צחקה? מה פירוש למה היא צחקה? היא בכלל לא חשבה שהם מלאכים, למה שלא תצחק? גם אני הייתי צוחק. אבל פה בורא עולם אומר לאברהם, אבינו, לא משנה מי אמר, אבל שרה הייתה צריכה להגיד, אמן כן יעשה השם. יש פה בן אדם שמברך, לא משנה מי ומה הוא מברך, תגיד, אמן כן יעשה השם. הלוואי שדבריו יתקיימו. בגיל 90, אישה שהסיכוי שלה ללדת הוא לא הגיוני, הייתה צריכה להגיד, אמן כן יעשה השם. ככה אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם. למה היא צחקה? בא אברהם אבינו לשרה, אומר לה, למה צחקת? היא לא הבינה שהיא צחקה על איזה משהו, היא אמרה, לא צחקתי, היא אמרה, בן אדם אמר, לא חשבתי, לא ידע כלום, היא לא הבינה שמדובר במלאכים. אמר אברהם, לא צחקת, כן צחקת. היה פה תביעה מסוימת עלייך. אם היית מספיק מאמינה, בחוזק, בתוקף, אז גם בגיל 90, כשבן אדם זר היה מברך, היית אומרת, אמן, כן יעשה השם. וברגע זה היא שתקה, היא הבינה, רגע, הייתי צריכה להגיד, אמן, כן יעשה השם.
לומדים מהסיפור הזה דבר נפלא. כוח הברכה וכוח עניית אמן. בן אדם הגיע לחברו, אומר לו, בוקר טוב, תגיד אמן, תגיד, גם לך יהיה ככה. אמן שיאמנו הדברים, כן יעשה השם. כוח הברכה הוא כוח אדיר. יש מציאות, יש זמנים מיוחדים של השפעה בעולם. בפרט כשעושים מצוות, בפרט כשעושים מעשה נעלה. בן אדם עושה מצווה חזקה, אני שמעתי על בן אדם שלא היה לו ילדים הרבה שנים. והם היו צריכים לנסוע לשבת לאיזה מקום. והוא הזמין מונית והכל היה כבר מתוכנן, אבל אשתו לקח לה זמן עד שהיא התארגנה והמונית למטה מצפצפת וזה מעצבן. אתה מזמין מונית, אתה משלם על זה כסף והאישה מתארגנת. הוא אמר לעצמו, אני לא יכעס, אני לא יכעס. הוא החזיק את עצמו ככה. החזיק את עצמו בשיניים, אמר, אני לא יכעס. ככה עובר 10 דקות ורבע שעה ו-20 דקות והיא לא מספיקה להתארגן. יורד למטה, אומר לנהג מונית, כמה אני צריך לשלם לך על הביטול? כך, סע לשלום. עולה הביתה, אומר לי, אשתו, קחי את הזמן, יבוא מונית אחרת. ככה הוא לא כועס. וזה, צריך להחזיק ככה, זה עצבים, זה מעצבן. הכל מתוכנן, הכל משתבש. ככה הוא יחזיק. הסיפור הולך כך, שמעת את זה במקור מוסמך. שנה לאחר מכן נולד לו בן. שאלו אותו, מה עשית? מה, איזה סגולה? אמר, אני אגיד לכם. כשלא כעסתי, אמרתי, ריבונו של עולם, בזכות ההתגברות הזאת של הכעס, שאני עכשיו מתגבר, בזכות זה, תזכה אותי בבן זכר. הזכות הזאת, אמר בורא עולם, תזכה אותי. לקח את זכות המצווה, היה זמן השפעה. הכוח האדיר הזה שהוא הכניס, בזה לא לכעוס. המצווה העצומה הזאת שהוא עשה לא לכעוס ולהקפיד על אשתו. בזמן הזה הוא ביקש ריבונו של עולם. הזכות הזאת תעמוד לי שיהיה לי בן זכר. וכך קרה, שנים הם חיכו לילד. יש הרבה סיפורים שאנשים באו לסטייפלר, הרב קניאבסקי, אבא של רב חיים קניאבסקי מבני ברק, הוא היה קדוש וטהור. באו אליו אמרו, הילדה בשידוכים, לא מוצאים חתן. שאל הסטייפלר, הרב הקדוש, עשית לילדה קידוש כשהיא נולדה? מה פירוש קידוש? יש מנהג שכשילדה, שנולד ילדה, עושים קידוש, מביאים מזונות לבית כנסת, אומרים דברי תורה בשבת, אחר הקידוש אנשים מגיעים, לוחצים ידיים, אומרים, מזל טוב, שתגדל להיות צדיקה, שיהיה לך נחת. ואז ככה אנשים מברכים, הם כבר סוויים, מדושנים מהאוכל שנתת להם, הם מברכים אותך בעין טובה, בשמחה, וככה עוברים, אחד אחד עובר לאבא, אומר לו מזל טוב, שיהיה לך ברכה, שיהיה לך שפע. והוא אומר אמן, וככה עובר אחד ועוד אחד, כל החברים, אנשי הבית כנסת, וזה משפיע. והנה אחרי 20 שנה היא מוצאת חתן, אתה יודע למה? אומר לו הסטייפלר, כי לפני 20 שנה היה קידוש וברכו אותך. לך לבית כנסת, תביא מזונות, תגיד לאנשים, תברכו אותי. הברכות האלה משפיעות, זה עוזר, זה משפיע. דיברנו על האמן, דיברנו על כוח הברכה. יש דבר נוסף אחד שהוא חשוב ביותר. הגמרא אומרת שיש בברכת כהנים סגולה מיוחדת. הכהן מברך את עם ישראל באהבה. אומרת הגמרא, בשלמה, אני מבין אדם מתברך מהכהנים, כתוב, ושמו את שמי על בני ישראל, ואני אברכם, אומר בורא עולם, אתם תברכו, ואני אברך, אני אשים שפע בברכות שלכם. הכהנים מברכים, צריך להתרכז, לשמוע מה שהם אומרים. זה ברכה, זה שפע מיוחד, בורא עולם מבטיח, ואני אברכם. אני אברך את מי שישמע את הברכה. שואלת הגמרא, אבל מי יברך את הכהנים בעצמם? האדם עצמו, הכהן, מי יברך אותו? אומרת הגמרא, כתוב, ואברכה מבורכך. אני אברך את מי שיברך אותך. אדם מברך את השני באותו רגע, מלבד הברכה שהוא מברך את השני, יש עליו שפע משמיים שמברך גם אותו. זה כמו אדם שמתעסק בבשמים. אז הוא אומר לשני, בוא כך, אני אשים לך, אני אשפוך לך בשמים לכלי. אז הוא אומר, רגע, אבל בוא, אני ככה, עם הידיים אני אשים לך, למה? שידבק בי גם, שגם לי יהיה ריח טוב. אדם שמברך את השני, הוא בעצם מושך על עצמו שפע, וגם שפע על השני. רבי חזקאל לוינשטיין היה משגיח בישיבת פוניבז'. הוא היה יהודי צדיק, הוא קיבל פעם מכתב שנה טובה מתלמיד, והתלמיד ככה מברך אותו שיהיה לרב שנה טובה, ברכה, הצלחה. כותב לו הרב מכתב בחזרה. במילים בודדות זכית, קנית את עולמך. ולמה? כיוון שברכת אותי. ובגמרא כתוב שמי שמברך מישהו, הוא בעצמו מתברך. מה המקור לזה? כתוב בפסוק, טוב עין הוא יבורך.
מלבד מה שאנחנו מוצאים אצל אברהם, והברכה מבורכך, שמי שיברך אותך, אני יברך גם אותו. הפסוק אומר, טוב עין הוא יבורך. מי זה טוב עין? מי שמברך את השני. מי שמוכן לפרגן לשני, להגיד לו שיהיה לך בהצלחה. מוכן לפרגן לו שיהיה לך יום טוב. מוכן לפרגן שיהיה לך נחת מהילדים. הוא טוב עין. הוא בן אדם שמוכן לתת מעצמו, מוכן לברך את השני. אומר הפסוק, טוב עין הוא יבורך. אדם שהוא טוב עין, אדם שיש לו לב טוב, אדם שרוצה לברך את השני, הוא יבורך. בורא עולם יברך גם אותו. הרבה פעמים זה נראה לנו שהדברים ככה, ברוך, בן אדם מברך את השני, דו לכם כל מילה, כל משפט שיהודי אומר, יש לה כוח אדיר, תגידו אמן, תגידו גם לך יהיה טוב. בצוואת רבי יהודה החסיד כותב, אדם יחזיק בכיס כסף קטן, אתה יודע למה? כי אדם יש לו כסף גדול, רוצה לפרוט, מסתובב, יש לך כסף קטן? כן, יש לי. פורט אותו, ואז הוא אומר לו, שמברך אותך, תודה רבה, בזכותך עכשיו יש לי כסף קטן. הברכה הזאת היא ברכה חשובה ויקרה לאין ארוך. צריך לזכור את הנושא הזה שבן אדם יש לו כוח גם לברך, ולא רק יש לו כוח לברך, הוא גם מקבל ברכה, הוא מקבל שפע, הוא מקבל עושר. הגמרא אומרת במסכת ברכות שמי שמברך הוא זוכה לעולם הבא, הוא מקבל שפע, הוא נמצא במקור השפע. אתה אומר לבן אדם לך תביא לי מים, הוא מגיע למקום שממנו נשאב המים והוא שופך והוא מביא. הכוח הזה משפיע גם על הנותן וגם על המקבל. לזכור להגיד אמן, לזכור להגיד שגם לך יהיה ברכה. אי אפשר לדעת איזה רגע של שפע יש בזמנים האלה, בפרט כשעושים מצוות, בפרט כשעושים את רצון השם, כמה שפע וברכה יכול לרדת לאדם כשהוא מברך את השני. והברכה מבורכך ויהיה ברכה. תודה רבה על ההזנה ולהתראות בהרצאה הבאה.